יש חנויות שמוכרות הכל, ויש שמוכרות רק שהכל. לי חשוב לבדוק ולהבין, כי אני אוכל רק כשר למהדרין. בוא נביא ספל מים. בבוקר חיש אטול ידיים. אקום מהמיטה בידיים טהורות. אמשיך הלאה בקיום מצוות. זה הזמן, כך אני חש, לקנות ספר קודש חדש. מדף ועוד ארונית מתמלאים, והנה הבית מלא ספרים. יש לנו סגולה לאחדות ושמירה, כי לכולנו תעודות בספר תורה. כל התעודות נראות דומות, אלא שיש הבדל בשם ובאות. הרימו אותי בבקשה, למזוזה אתן נשיקה. המזוזה שומרת בביתי, והחטאת בצאתי. ברוכים הבאים לחינוך הכשר, כאן תקבלו הרבה יותר. אהבת ישראל ואהבת התורה, חוכמה, בינה, דעת ואמונה. משיח יבוא לגאול את כולם, כל יהודי גם מקצה העולם. בשפע יהיה מזון כשר וטוב, וחברים יהודים יהיו לנו לרוב. עוד מטבע לשים רוצה, אני או אביון יהיה מרוצה, מטבע לצדקה פועל, להחיש את בו הגואל. ספרי לי עוד סיפור, על הצדיק ועל הסידור. יש לי כזאת הרגשה, בסיפור החסידי יש קדושה. וואו, אלו פירות על העצים, ממש פלאי פלאים. אשכולית, פומלה, תפוז, תאנה. מה אברך על הבננה? אולי העץ, אולי האדמה, ואולי אשאל ואדע. מה מזכיר לנו את כל המצוות? ציצית עם 4 כנפות. מגיל קטן, גיל תספורת, לובש אותה והיא לי התזכורת. המלמד דבש מורח, כולי נרגש וזורח. מתוק מדבש האלף בית, הגיע הזמן, הגיע העת. מהתניה הרבה אלמד, הוא ספר היסוד בחב"ד. אתה ואני כולנו אחים, בנים של מלך מלכי המלכים. נאהב את כולם ולא נריב, נשתדל תמיד לעזור ולהטיב. אוהב את החבר כמו את עצמי, ואז הוא ודאי יאהב אותי. מה? עוד מעט נכנסת שבת? אז בואו נתכונן הבן והבת. כל השבוע חיכינו למלכה, והנה הגיעה כשבפיה בשורה. שבת שלום חביבים, בואו כולכם מוזמנים, לטעום תבלין מיוחד במינו, ששבת שמו. נזכר ברגעים כאלו מיוחדים, שליד הרבי כך עומדים, ואת הפסוקים בקול אומרים, הלוואי ובקרוב יבואו הימים, שמשיח יכריז ענבים ענבים. התינוק שלנו לבוש ומסודר, הבגד שלו נקי ומהודר, עם פרחים וגם צורות, אך ורק חיות טהורות. Mashiach now, Mashiach now, Mashiach now, we don't want to wait, we want Mashiach now, Mashiach now, Mashiach now.